טקס יום הזיכרון המשותף הישראלי-פלסטיני הוא אולי הטקס הכי נפיץ שמתקיים כאן. הוא מעורר מחלוקות, ביקורות, הפגנות, ובכל שנה מחדש מתקיים המאבק המתמיד בין תומכי הטקס למתנגדיו. דבורה ים, שכולה לדני גונן, שנרצח מירי מכוון של פלסטיני לפני 4 שנים, בעת שטייל במעיין הסמוך להתנחלות דולב. פגשתי אותה כדי לשמוע מדוע היא מתנגדת לקיומו של טקס הזיכרון המשותף הישראלי-פלסטיני. אני גם סבתא שכולה, ואני אם שכולה. אני אם חד הורית עם 5 ילדים, שמה שאת רואה עכשיו זה לא מה שהיה לפני כן. המשפט הכי שגור בבית היה שמשפחת גונן לא נופלת. ולמה באמת, היה חשוב לך לדבר בנושא כל כך קונטרוברסלי כמו טקס יום הזיכרון המשותף? הם קוראים תיגר על 99% מהעם, רבותיי, לא חשבתם על זה? אני לא מנחסת אליי את השכול. אני כל כך יכולה להבין את הכאב, ואתם רוצים לקבל את המקום שלכם, ותקחו את המקום שלכם. זה חייב להיות באותו מעמד, זה חייב להיות באותו זמן. אתם חייבים להביא משפחות של מחבלים. אני חושבת שמי שרוצה להגיע לפה זה מישהו שרוצה להפסיק את הקורבנות ולהפסיק את המלחמה ולהגיע לפתרונות אחרים. זה מה שברור לי, כי מי שלא רוצה לא מגיע לפה. אני חושבת שרוב האנשים שמגיעים לכאן הם לא הורים של מחבלים, וזו אמירה שאומרים אותה כדי להרחיק ולהפוך את כל הערבים למחבלים באיזושהי צורה, או אנשים שקשורים למחבלים. בעלם אנהו פי הדי הלחזת בזאת יוג'ד אשחס פי גזה יוטאביעון הדי המרסם חייתו תנטלי קולובהם רגבה פי תגייר אורידה אן תערפו אן הזה לחפל ימנחהם אלאמל אידן. טקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני מתקיים בכל שנה במקביל לטקס יום הזיכרון הממלכתי, במטרה להכיר בכאבם של שני הצדדים בסכסוך ולייצר דיאלוג בין שני העמים. מאוד חשוב לקיים טקס כזה מסיבה אחת פשוטה, שזה רצון המשפחות השכולות או חלקן. זאת סיבה מספיק טובה בשבילי. אני לצערי איבדתי את אחותי בפיגוע, ואין לי הרבה דרכים לעצור את כל הטירוף הזה שקורה פה. זה כאילו החלק המינימלי והקטן אולי הסמלי שלי להגיד שצריך לשים סוף לסכסוך הזה. ואני לא מוכנה לתת את ידי להאדרת הקורבנות ולהמשיך את המיתוס הזה שזאת הדרך היחידה ואין שום דרך אחרת. יש נקודות שאת יכולה להזדהות, נאמר, אני כן מזדהה. משפחות השכול שבאות מהצד השני. אני בהחלט מזדהה עם הכאב על האובדן, עם ההתמודדות, עם האובדן, אני מזדהה שאותה, אותו כאב, אותה התמודדות. שאתם רוצים להתקיים טקס אלטרנטיבי, שהוא טקס נוגד את כל מה שמסמל יום הזיכרון לרוב העם במדינה הזאת. תיקחו תאריך אחר, תיקחו מקום אחר. הרעיון של לעשות את זה פעם אחת כאן ופעם אחת שם, מדוע לא בעצם? כאילו, אין שום סיבה רעיונית שלא. אגב, אני חושבת שמבחינת הפלסטינים אולי מגיע להם שיעשו את זה פעם אחת ברמאללה, כי בכלל לא נותנים להם להיכנס לפה. יום הזיכרון הוא לא חייב להיות משוייך רק לצד אחד של הקונפליקט, אלא לשני הצדדים. שני הצדדים שותפים, שני הצדדים נפגעים, ולכן היום הזה לא משוייך בעיניי רק לצד אחד, אלא לכל הצדדים. אם זה היה ביום אחר, זה מאבד את המשמעות. אנחנו מדברים על קורבנות של אותה מלחמה. לדעתי, כל הקונספט הזה של הטקס הוא צורך של אוכלוסייה מסוימת להתנצל בפני העם השני, שאנחנו כבשנו ואתם לא רוצים להיות עם כובש, ולכן אתם פועלים כמו שאתם פועלים. אני לא חושב שיש פה אקט של התנצלות, אני חושב שיש פה אקט של שאיפה לעתיד טוב יותר, לתקווה. הסיבה שלמשל אני באתי לפה היא כדי להביע את ההשתתפות שלי בצער של כל מי שנפגע מהמצב שאנחנו נמצאים בו. אפילו לא התנצלות, זו זעקה, די נמאס לנו למות. נשאלת השאלה, מה כל כך מאיים בטקס שכול משותף לישראלים ולפלסטינים שהם קורבנות של אותה מציאות? אולי בעצם כי טוב לנו עם זה שאנחנו הקורבן היחידי בזירה? ואני חושבת שלהכיר בזה שגם הצד השני כמונו, אמהות כמונו וחללים כמונו וילדים כמו הילדים שלנו, זה הצד הראשון בשביל לעשות שלום.